הריקוד הבא שלנו, הקוצרים עידד, ריקוד של גורית קדמן, ריקוד קציר, חזק. אנחנו מתחילים ברגל חיצונית, פנים אל פנים, רקיעה, שיוף, רקיעת הקפצה, רקיעה, שיוף, רקיעת הקפצה, רקיעה, שיוף, הופ, 8 פעמים. 1, 2, הופ, 1, 2, הופ, 1, 2, הופ, פעם אחרונה, חלק שני. בשלושה צעדים ורקיעה הבת עוברת פנימה. מסתובבת, 2, 3, 4, אל הבת והחוצה, וחוזר, 2, 3, 4, אל הבת והחוצה, ושוב, 1, 2, 3, 4, הופה פעם פרטם, טים טטרטם, טם טרירטם. הבא, עכשיו הבת בצעדות ריצה, מתחילה בימין, והבן בצעדות כפיפה, סבסוב בשמאל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, בום, היא עוברת לצד שני אותו דבר בחזרה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, בום, טם טטירטרטי. מוזיקה, בבקשה. Thank you.